ישיבת ידידיה, ישיבת תיכונית חרדית אשר ממוקמת בפתח תקווה, העלתה השבוע סרטון ליוטיוב. בתוך כיומיים עלה הסרטון ל10 מיליון צפיות ומעלה, והפך לסרטון שהסעיר את ישראל. יצאנו להסתכל על המקום. מחמת העבודה הקשה, האנשים שרצינו לראיין אותם לא יכלו להתראיין. הרב איסר שפראי, ראש הישיבה, מסר כי הוא נמצא בחול ולא יוכל להתראיין. הרב שעתרי, המשגיח, מסר כי לא יכול להתראיין מכיוון שבשעה 9:00 בבוקר יש לו שיחה בפתח תקווה. בשעה 2:05 יש לו שיחה עם תלמידי הישיבה. בשעה 5 יש לו שיעור נשים, ובשעה 10 בלילה יש לו שיעור לבעלי בתים. הרב פרקש מסר כי לא יכול להתראיין מכיוון שיש לו עוד חוקים לחוקק לישיבה. ואת הרב בניהו טבילה לא מצאנו. אז החלטנו לראיין עבורכם את כל האנשים שעובדים בישיבה אבל לא עסוקים. כשהגענו לישיבה ראינו את ציון, השומר של הישיבה, מוקף בילדים, והתחלנו לראיין אותו. מה אתה אומר על המקום? כלומר על הישיבה. המקום הוא עמדה טובה והכל בסדר. פגשנו גם את יוסי, שמחטט את רגליו להביא בחורים אל הישיבה. אם אפשר בבקשה רק כמה שאלות. מי זה 796046? עוד קצת כמה שאלות בבקשה אדוני? כן. אתה יכול לדק את הטלפון בבקשה? מה השם שלך? אני יוסי, אחראי לרישום של הילדים. מה אתה מראה להם? את האקסבוקס, את המגרש למעלה, האוכל. כן שי. טוב, בסדר, אני בא. אני מצטער, אני חייב ללכת. אחלה איתכם. אחלה יוסי! התוכנית משודרת בחסות. יש לך עבודת בנייה, העובדים שלך כועסים, מאיר צדוק תיתן לעובדים שלך את הסם המתאים. מה השם שלך? תבלרות! מה זה מצלום הזה? אני שואל לך שאלה בבקשה אדוני, מה השם שלך? השם שלי זה סמסון. מה אתה עושה בישיבה? תבלרות מצלמה! לא, אני שואל אותך שאלה, מה אתה עושה בישיבה? אני מסדר שולחנות, מרים כסאות, ועוזר לאורי ולארגל להכין סלט. מטאטא, מסדר, אני מטגן, שם על המחבת. אורי לא עושה כלום אורי. אורי כל היום יושב, אוכל, מרים מזליג, מרים סכין. מה זה הדבר הזה? תראה לי הכל בסדר. מה השם שלך? השם שלי זה הרב נפתלי פרנקל. מה התפקיד שלך בישיבה? אני בעצם מנהל של הכל פה. מה זאת אומרת? אתה יודע, מנהל של הסוד. מה עוד יש לך לומר? היי, בוא, מה קורה? מה אתה אומר על הסרטון שהישיבה העלתה? סרטון פה דווקא הכל אמיתי, אתה יכול לראות ילדים שם לומדים, בגמרא.
מתעמקים, הכל, ככה. שיושב שם למעלה. אתה פוגע בקוץ? נסה. תביא לי גם נסה. לקח אצלי והבאתי מראש. כל המחשוב? על שפתיי כל יום כל שבוע באופן די קבוע אני עוצר מעט רק להביט איך הכל ניתן לי כל זה לא מובן ולא תמיד הכל נכון הכל מובן חי איזה מאפן יש משהו במקום הזה. בוא'נה, מה אתה עושה? בכלל לא ידעתי! מי מדבר על זה? מי מדבר על זה בכלל? תהיה קראת התירוץ בפנים, אני רוצה שתגיד לי אותו גם. מה כתוב בפנים? מה יש בטעם? זה לא שייך, ביטול אלא שאלה. תגיד. מה זה אומר? מי הביא את התירוץ? ירים יד. ירים יד. אלה, תן לי אלה. יש לו ירושלים. אני פה עכשיו. כן, התירוץ של אותו שמאל. בדיוק 3 מילים, אתם לא יכולים להגיד. אמרת לי שאתה עוצר, ואז אתה... טוב, יאללה, תגיד עכשיו, נו. מה אתה אומר? פוגע בערב? זה רץ? כן. צריכים להתחלה. רגע, יש קהל. ארבע, קנה. אני רוצה להגיד נו דלק נו דלק נשאר לך כדלק מה זה? אז תראה לא ידעתי לדוי דוי של מוישה הויסה כבשה פרה איהוי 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 איהוי